הגן שלנו נקרא גן הכוכבים. אנחנו קיימים כבר 16 שנה, ומאז שאנחנו התחלנו לעבוד, אנחנו עובדים עם ילדים מכל הגילאים. ילדים נמצאים פה מגיל 3 חודשים ועד גן חובה. יש לנו ניסיון ויש לנו צוות מדהים. אנחנו מספרים סיפורים, אנחנו לומדים חגים, אנחנו שרים פה, רוקדים פה. וזה טוב גם שגם אני וגם שותפה שלי, אנחנו פסנתרניות, ויש לנו אפשרות פה גם לנגן. כל הגן הוא משתדל להיות מקום טוב לילד, בטוח לילד. זה הכי חשוב לנו, זה הכי חשוב להורים. מה שעושה באמת המקום הזה מיוחד, בכל מקום אחר אני חושבת גם כן, זה אנחנו. הילדים פה נמצאים משבע עד חמש בעצם כל היום. והם כמו ילדים שלנו. אבל פה זה לא רק מוסד חינוך, זה גם בית.